חברים, אנחנו מוכנים לפינה המדהימה, קומזיצרץ. כל אחד רוצה להיות נגן קומזיץ, עם גיטרה ולשיר ולחזק ולשמח ולהקפיץ אנשים, משמואל גריינמן ודרך יצחק מאיר וחיזקי סופר. כל אחד נהיה לנו קומזיצר, תופעה מדהימה. אנחנו החלטנו באמת כאן במוצא שחי לעשות כל שבוע פינת הקומזיצר, לקחת מאזין, בחור, שהוא כבר קומזיצר או קומזיצר בהתהוות או חולם להיות קומזיצר, ולתת לו את הביטוי כאן, לשמוע כמה מילים עליו וגם לשמוע אותו שר כאן באולפן, לא כתחרות, בלי שופטים, בלי ריאליטי, בלי מתח, בלי להדיח, אבל כן, בסוף העונה לקראת פסח נביא את כולם לאולפן אחד ואז נחליט מיהו הקומזיצר הטוב שיש. בכל מקרה, בכל שבוע הקומזיצר פתיח ואנחנו מתחילים. עכשיו במוצא שחי הקומזיצרס, והשבוע איציק כהן. שבוע טוב מנחם, שבוע טוב לכל המאזינים. איזה כיף להיות כאן הערב, מוצא שחי, מנחם טוקר. אני קצת אספר על עצמי. איציק כהן, גר בבני ברק, קרוב ל10 שנים, שאני כבר ברוך השם זוכה להופיע, לשמח בשמחות, קומזיצים, 7 ברכות, בר מצוות, אירוסין ועוד. אירועי בוטיק, מה שנקרא, בעיקר, אבל גם אירועים גדולים יותר. והשבוע הזה אנחנו נמצאים בערב ראש חודש. אני רוצה לפתוח דווקא מתוך ההלל, מה אשיב להשם, כל תגמולוי עליי, להודות להשם על כל החסד, על כל הטוב שהוא נותן לנו. כולם מוזמנים להצטרף אליי, איתי, ביחד, מהבית. מושיב להשם כל תגמולו אלוהי כויס ישוע יססו ובשם אני עבדך בנעמוסך ופיתחתו למויסרוי מלכו אזבח זבח תודו ובשם ובשם השם אקרא השם השלם נגדנו לכל עמוי אוי בחצרויס בייס השם בסויכי ירושלים בסויכי ירושלים
אנחנו נכנסים עכשיו לחודש חשבן. כידוע, חודש חשבן אין בו חגים, אבל יש יום אחד בחודש חשבן ששם אנחנו מציינים את יום פטירתה של רחל אמנו. את השיר הבא אני רוצה לשיר, זה השיר, אם אני לא טועה, השיר הראשון שהלחין יוסי גרין, השיר קול ברמה נשמע, השיר של מה מרוחל. בואו נשיר ביחד. היי קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורי, רוחל רוחל מבקו על בונהו, אי מיינו להינוכן על בונהו כי איננו, אי מיינו להינוכן על בונהו כי ושובו מארץ אויב. השיר האחרון לערב שאני רוצה, אנחנו נמצאים בתקופת הקורונה, רק דבר אחד, רק בורא עולם יכול להציל אותנו, בזכות התורה ולומדיה. בואו נשיר את זה ביחד, תצטרפו אליי. בשור שאומרו ישראל, אומרו נעשה ונשמע, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, בשור שאומרו ישראל, אומרו נעשה ונשמע, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, בזכות התוירו, תוירו ואלוהים דיו, ינוצא לא אלו, בשביל שוישנו, בשביל שוישנו זו, ינוצא לפרדס, בזכות התוירו, תוירו ואלוהים דיו, ינוצא לא אלו, בשביל שוישנו זו, ינוצא לפרדס. תודה רבה לכולם, שבוע טוב, חודש טוב ומבורך. הקומזיצרס. רוצים להשתתף בתוכנית? חייגו 039-039-039 והשאירו הודעה בתיבת מוצ"ש חי, או שילחו מייל ל-k@strudel.fm. הקומזיצרס.